ערב טוב חברים. ערב טוב, אבנר. הפלייאוף התחתון בשיאו, ועל הפרק משחק לחיים ולמוות בין הפועל תל אביב להפועל כפר סבא. אלון, תן לנו את הסיפור של המשחק הזה. כן, שתי הקבוצות מגיעות למשחק הזה שמבחינתם זה להיות או לחדול, זה משחק על 6 נקודות מבחינתם. כפר סבא נמצאת במקום האחרון עם 22 נקודות, הפועל תל אביב נמצאת מעליה עם 24 נקודות, נקודה מתחת לקו האדום. הפועל תל אביב מבינה מבחינתה שניצחון בבית מול כפר סבא זה מה שהיא חייבת על מנת באמת סוג של חובה בעצם. כן, אם היא לא תנצח את כפר סבא בבית, אז את מי כן, וכנראה שלקבוצה כזאת לא מגיע להישאר בליגה אם לא תנצח את כפר סבא בבית. ומבחינת האוהדים שגם התחלפו, הם מבינים שזו משימה מאוד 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 חשובה. צריך לזכור אבל שכפר סבא החליפו מאמן, פליקס נעים הגיע במקום אלי כהן. בקרב השחקנים הם אומרים שיש תחושה טובה יותר מאז שפליקס הגיע. כנראה שאנחנו נראה כפר סבא טובה יותר מאשר המשחקים הקודמים. הם לא כבשו כבר 3 משחקים, וזה כנראה שכפר סבא תבוא להילחם. מה יש לך לספר לנו על הדרישה המוזרה במקצת של הפועל תל אביב להציב חוקרים של ויצמן יער בכל המשחקים בפלייאוף התחתון? אז כן, אני חושב שזה סוג של מלחמה פסיכולוגית מבחינתה של הפועל תל אביב. בעצם היא חוששת, היא לא סומכת על הקבוצות האחרות שנמצאת איתה בתחתית. היא אומרת את זה לתקשורת על מנת שבאמת הקבוצות האלה ישימו לב לכך ושלא יהיה מצב שיקרו דברים שאנחנו לא רוצים שבספורט יקרו. אני חושב שזה משחק לטובתה של הפועל תל אביב, כי יכול להיות שעכשיו הקבוצות יתאמצו יותר. טוב, נעבור לדבר קצת על הפלייאוף העליון. עומר, מכבי תל אביב, בית"ר ירושלים, תמיד משחק חם. לא רק. חשוב לזכור, אם נשים רגע את הפועל באר שבע ומכבי תל אביב בצד ואת מרוץ האליפות, יש לנו כאן 3 משחקים על המוקד, שבעצם כל משחק ישפיע על הכרטיס הרביעי לאירופה. זאת אומרת שאם סכנין מנצחת את הפועל באר שבע, היא יוצאת מנקודת הנחה שבית"ר תפסיד למכבי תל אביב, אז היא עוברת את בית"ר בטבלה ושוב הקרב נפתח מחדש. זה בגזרה הזאת. מעבר לזה, בואו נחזור למציאות. קרב האליפות, הפועל באר שבע, מכבי תל אביב, כרגע הם רחוקים 6 נקודות אחת מהשנייה, והכל תלוי בתוצאות של מחר. ניצחון של באר שבע בדוחה בהחלט מקרב אותה לאליפות. בהחלט מקרב אותה לאליפות, זה כנראה מסיים את הסיפור. לא בטוח גם שמכבי תל אביב תצא עם הנקודות מטדי. אני רוצה להגיד לך, אבנר, שאני לא זוכר הרבה זמן ליגה כל כך מעניינת בשלב הזה של העונה, אם זה מבחינת האליפות, אם זה מבחינת קרבות התחתית, אם זה מבחינת הכרטיס לאירופה, מכל הבחינות יש לנו פה ליגה מעניינת ופתוחה, ואנחנו צריכים להיצמד למרכב ולעקוב אחרי זה. בהחלט חברים, תודה רבה. תודה לך.